בול פגיעה. כתבה ריקי זקן. לעומר יש נשק סודי. היא מוציאה אותו במקרים מיוחדים. וכשהיא שולפת, היא יורה, ותמיד בול פגיעה במטרה. היא מחייכת, ואני נמס, שוכח, סלח ומרוצה. לעומר יש נשק סודי, היא שולפת מבט מכוון לעברי. ויורה חיוך ישר אל תוך לבבי. הנשק של עומר טעון חיוכים. יש לעומר נשק סודי למקרים מיוחדים. יורה כל חיוך בול פגיעה במטרה. היא מחייכת ואני נמס, שוכח, סולח ומרוצה.